ביקורת לקוח סמוי לבאולינג סנטר, ציון 5/10, וזאת למה? קודם כל, אין להם נגישות. הנה, תראו, כאן יש נגישות של תחנת דלק אלון. יש 3 קומות של מדרגות ואין מעלית. לדבריהם, העירייה לא הרשתה להם. מעניין למה. שנית, התעריפים שלהם מאוד גבוהים. הם לוקחים לילד כמו למבוגר, 33 שקלים. היחידים שמקבלים הנחה זה סטודנט וחייל, והנחה הגדולה ביותר זה לאזרח ותיק, 28 שקלים. יש שם מסחטה של כסף. הכל יקר. סוכריה על מקל, 3 שקלים, שעולה מקסימום שקל. הכל יקר מאוד. אבל זה מה שקורה שהילדים רוצים לבוא לשחק במשחקי וידאו, באולינג, ויש גם משחקי ביליארד, סנוקר למבוגרים. זהו, מספיק. נימקתי.